אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל ענת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. ומיד איש אמו ואביו תיראו, ועת שבתותי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם. האור החיים הקדוש מביא, למה התורה הסמיכה, קדושים תהיו, לאיש אמו ואביו תיראו. אז הוא הביא, נתכוון לרמוז גדר לעריות, והוא על דרך מאמרם ז"ל, מה שכתוב אצל יוסף הצדיק, שכשתקפה אותו אשת פוטיפר אצל יוסף, אז נזדמן לו דיוקן של אביו, ראה דמות של אביו, ואז ויפוזו זרועי ידיו. ואז הוא הביא, אומר האור החיים, שמעתי משם אנשי אמת, כי דיוקן האב תגביר כוח הקדושה בבן, ותמנעהו מבו אל התיעוב. זאת אומרת, שאדם מצייר את הדיוקן של האבא שלו, אז זה מגביר את כוח הקדושה בבן, וזה מונע אותו מלבוא אל התיעוב. ולכן, אומר האור החיים, שמח את מצוות העריות, איש אמו ואביו תיראו. ומי שתוקף אותו יצרו, אז יצייר בין עיניו את אביו ואמו, ויהיה לו למשיב נפש. אז דבר על כל הדת בני ישראל, קדושים תהיו. תדע איך מגיעים למצב של קדושים תהיו, איש אמו ואביו תיראו. ככה מגיעים לקדושה. אני זוכר שלפני שנים רבות ראיתי, הגמרא אומרת בסוף מסכת קידושין, שאשרי מי שרואה את אביו באומנות נקייה, ואוי לו למי שרואה את אביו באומנות פגומה. אז הגמרא אומרת, העולם צריך גם בורסקי, גם זבלן וגם יהלומן. אשרי מי שהוא מתעסק ביהלומים, ומסכן מי שמתעסק בפח הזבל, והוא בורסקי. אז אומרת, על זה אומרים בדרך רמז, מביאים בשם רבנו הארי, שיש אדם שכשהוא מתקשה בלימוד, אז מצייר את דמות של אביו או רבו. וזה גם כן עוזר לו. ככה מביאים בבן איש חי, אז מביאים שם בשם רבנו הארי, שהוא גם כן כותב את זה. ושם כתוב על דמות של רבו, אבל גם דמות של אביו. שמישהו שמתקשה בלימוד מצייר דמות של אביו, ואז הוא מקבל הערה ויכול להבין יותר. אז אשרי מי שרואה את אביו באומנות נקייה. בן אדם יושב ולומד, ופתאום יש לו איזו קושייה, הוא לא מבין משהו, אז הוא מצייר את הדמות של אבא שלו, ואז הוא פתאום קיבל איזה הערה והבין. אבל אוי לו למי שרואה את אביו באומנות פגומה, זה מסכן מי שהוא היה צריך לסלק את היצר הרע שלו, אז הוא צריך לצייר את דמות של אבא שלו. טוב, בסדר, זה טוב שהוא מצייר את הדמות של אבא שלו, אבל מסכן שהוא הגיע למצב כזה. היית יושב ולומד, ואז היית צריך לראות את אבא שלך כשהיה קשה לך קושייה, ואז היה מעורר לך תירוץ. איש אמו ואביו תיראו. ולמה כתוב בלשון רבים, איש אמו ואביו תיראו? אז האור החיים אומר, שאמר, כתוב איש, אז דיבר על יחיד. הוא לא אמר, אנשים תיראו. אמר איש אמו ואביו. אז היה צריך לומר, איש אמו ואביו תיראו. למה אמר תיראו? אומר האור החיים הקדוש, אמר לשון יחיד וגמר אומר לשון רבים, נתכוון לומר כי כשהבן יהיה ירא מאביו, אז גורם גם כן שבנו יהיה ירא ממנו. כי שורשי הקדושה ונגדיהם הנמצאים במוליד יעשו כיוצא בהם בנולדים. אבל כשהבן רואה שהאבא שלו מזלזל באבא שלו, אז גם הוא, כשאבא שלו יגדל, גם הוא יזלזל באבא שלו. זה היינו הך. אז איש אמו ואביו, תיראו, תדע לך, אם אתה תירא, אתה תגרום גם כן שיראו ממך. זה נותן כוח בתולדה. תיראו, אתם תגרמו גם כן שתיראו. אבל יש עוד דבר. זה עניין אחר. אבל יש עוד עניין, איך מגיעים לקדושה. אנחנו צריכים לדעת, עם ישראל לתולדותיו, אז כולם עשויים, אנחנו, כל הדורות, זה הרבה חוליות בשרשרת הזהב. וכל דור זו עוד חוליה בשרשרת של כל עם ישראל. אנחנו יכולים להגיע למצב של קדושים תהיו, אם אנחנו מסתכלים על הדור הקודם, איש אמו ואביו תיראו. מסתכלים על שאל אביך ויגיד לך, זקניך ויאמרו לך. אז ככה אנחנו יכולים להתחבר לשורשים אחורה ולהמשיך קדימה. אבל אם אדם מנתק את עצמו והוא, תורה חדשה מאיתי תצא. יש לו עכשיו קשקושים חדשים שאיתם הוא מדמיין שהוא יצליח. אין, זה ההפך מהקדושים תהיו. הקדושים תהיו זה כשאנחנו מסתכלים אחורה. בחול המועד פסח, הייתי אצל ראש הישיבה, חכם שלום, נשיא מועצת חכמי התורה. אז הוא, בתוך הדברים, אז הוא סיפר ש...
שהוא זוכר את העיר העתיקה בירושלים, הוא נולד שם, בירושלים בין החומות. הוא נושק לשנות ה-90, שיהיה בריא ויאריך ימים ושנים, בבריאות. אז הוא סיפר שהוא זוכר שבירושלים העתיקה לא היה רדיו, בכל העיר העתיקה, לפני 80 שנה, לא היה רדיו, הוא אמר. הוא אומר, היה רדיו בבית קפה, היה בית קפה אחד, הוא אמר את השם של בעל בית קפה, אני לא זוכר. הוא אמר, שמה היו באים, היה מדליק את החדשות, ב-7 בבוקר, ב-1 בצהריים וב-7 בערב. 3 פעמים ביום. הוא אומר, מי שרוצה לשמוע חדשות, יבוא לשם ב-1 מהשעות האלו. הוא אומר, טוב, היינו הולכים לשם, אתה רואה אנשים יושבים בבית קפה, ואומר, כל אחד, מוזגים לו כוס קפה, נותנים לו גם כן כוס מים לידו. הוא אומר, שאלתי אחד, תגיד לי, למה אתה שותה, נותנים לך כוס קפה וכוס מים? קר לך או חם לך? אז הוא אומר, אמר לי, איך אני יכול לברך שהכל נהיה מדברו על הקפה? זה שורף, אני צריך לברך קודם שהכל על הכוס מים. הוא אמר, אתה רואה אלה שיושבי בית קפה, על מה הם היו חושבים? על שהכל נהיה מדברו על כוס קפה. הלוואי ואנחנו היום נחשוב על זה. תראה מה זה הדור הקודם, זה איש אמו ואביו תיראו, זה הדור הקודם. על מה הם חושבים שהוא יושב בבית קפה לשמוע חדשות? על שהכל נהיה מדברו. עוד היום מגישים ככה. אה? יש מקומות שעד היום מרגישים ככה. בשביל שהכל יהיה מדברו, שככה זה. לא, בגלל שהקפה סופח מים. כן, זה גם, אני חשבתי שככה הוא יגיד. הוא לא אמר ככה. תראו מה זה. איש אמו ואביו תיראו. קדושים תהיו, איש אמו ואביו תיראו. אבל רש"י מביא, דבר אל כל עדת בני ישראל. מלמד שנאמרה פרשה זו בהקהל. החתן סופר מביא דבר נפלא. קדושים תהיו, קל מאוד להיות קדוש. בן אדם נמצא לבד, בן אדם מתבודד, ילך ליערות, איפה שאין אף אחד, אין אף אחד שיפתו אותו לעבירות, אין לו חיכוכים בן אדם לחברו, אין לו שום כלום. מה שבא לו הוא עושה, מקסימום יש לו חיכוכים בינו לבין הארנבות, לבין השפנים, אבל הוא, כן, אומר, אז הוא מביא בשם החובות הלבבות, זה לא חוכמה גדולה. כשבן אדם ילך למקומות כאלה, יעשה לעצמו איזה בודקה, ויגיד, אני חי פה לבד. זה לא חוכמה. אתה בורח מהניסיונות. נכון, אין עניין שבן אדם יביא את עצמו לידי ניסיון, אבל זה לא חוכמה. החוכמה היא שאתה תחיה בין כל האנשים, ושם תדע להתמודד. הרב גרוסמן, שלי שיהיה בריא, סיפר שלפני שנים רבות, האדמור מיללוב, האדמור, מי שמור אתכם מיללוב, הוא הסבא של האדמור מיללוב הנוכחי. היה איש אלוקים קדוש. הוא סיפר בעצמו, בהזדמנות אחרת שמעתי ממנו, שהרבי מיללוב ישב עוד כשהיה בתל אביב, אני זוכר שהוא כבר היה בבני ברק, הרבי מיללוב. הוא היה ניצול שואה, לא יודע אם היה ניצול שואה, לא, אבל היה עור ועצמות. אתה רואה, אבל הוא סיפר שהוא ישב פעם בטיש בשולחן שבת, הרבי, והוא אומר, אני ישבתי ליד הרבי. והאדמו"רים בשולחן שבת, אז הם אומרים את השיר, יש להם שיר, כל מקדש, כל מקדש שביעי, קראו, יסחרו הרבה. אז הוא אומר, שם, באחד החדרים, בחדר סמוך, אז ישב שם איזה חסיד, לא מהחסידות של האדמו"ר, לא חסיד לילוב, חסיד שאומר, סתם. והוא ישב שם, וקרא שניים קרא ואחד תרגום. אומר, והרבה, האדמו"ר עומד, והתחיל להגיד את השיר, אומר, ופתאום, הרבי עזב את השולחן וניגש שם לחדר ואמר, והגיע בפיוט, שם אומרים, תאורים ירשוע ויקדשוע. אז הוא עזב את השולחן, הלך שם ליד איפה שיושב החסיד ההוא, ואמר בקול, תאורים ירשוע ויקדשוע. והוא ככה חוזר על זה כמה פעמים, תאורים ירשוע ויקדשוע. וחזר וחזרה. אז הוא אומר, הרב גרוסמן, אני... מאוד סקרן אותי לדעת, מה הלך פה? הרב עוזב פתאום את השולחן, הולך שם על החדר, בדיוק במילים האלו, תאורים ירשוע ויקדשוע, וחוזר וחזרה. אז הוא אומר, ניגשתי לאותו אברך, ואמרתי לו, תגיד לי, מה היה פה? אז הוא אמר, את האמת, אני ישבתי לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, ופתאום התחילו לעבור לי בראש מחשבות לא טובות. והרבה כנראה הרגיש את זה בקדושה שלו, ואז כשהוא הגיע למילים, תאורים ירשוע ויקדשוע, אז הוא בא לנזוף בי, תאורים ירשוע ויקדשוע, מה אתה חושב על שטויות? הוא אומר, תראו, איך שבן אדם יכול להתרומם.
אז הוא סיפר שהאדמור פעם קרא לו והיה צריך לשלוח אותו לאיזה מקום בתל אביב, שליחות מסוימת. אז הוא אומר, אמרתי לאדמור, לא רציתי לקבל את השליחות, כי אני יודע, ללכת לשם זה בר מינן, להיכנס לגובה הראיות, זה לא פשוט, אתה מביא את עצמך לידי ניסיון, זה מקומות שאנשים שכחו את הבגדים בבית. אז הוא אומר, אמרתי לרבי, אולי, אבל לא, הוא היה נחוש, אני צריך את השליחות הזאת. אז הוא אמר, אמרתי לרבי, טוב, אתה יודע מה? אז הרבי יברך שבאותו יום יהיה יום שתצא חמה מן הרתיקה, ושכל האנשים יישארו בבית, וככה אני אוכל לעשות את זה בלי שום בעיה, בלי שום ניסיון. אז הוא אמר לו, דוד המלך אמר, העבר עיניי מראות שווא. דוד המלך לא אמר העבר שווא מעיניי. הוא אמר, העבר עיניי מראות שווא. זאת אומרת שהחוכמה היא לדבר אל כל העדת בני ישראל, שכולם יהיו בקהילה, ואתה תדע איפה להעביר את העיניים שלך. העבר עיניי מראות שווא. זה החוכמה, זה לא חוכמה לחיות לבד, ולהגיד טוב, וזהו, אני בחומה בצורה, דלתיי מובריח, ואין שום ניסיונות. החוכמה היא להתמודד, להיות גיבור, איזו גיבור הכובש את יצרו. גם ההפך לא טוב. לא אמרתי, אנחנו אומרים, אל תביאנו לידי ניסיון, אבל גם לא לידי ביזיון. נכון? אבל כשבא בן אדם ויש לו ניסיון, אז צריך לעמוד בו. ובהמשך, לא תגנוב, ולא תכחשו, ולא תשקרו איש ברמיתו. רש"י אומר, לא תגנוב ולא תכחשו ולא תשקרו ולא תשבעו. אם גנבת, סופך לכחש. סופך לשקר. סופך להישבע על השקר. זה הכל, זה שרשרת. אם גנבת, סופך לכחש. כולם מכירים את הסיפור, תודה. כולם מכירים את הסיפור שבא לפני שלמה המלך, ששלמה המלך באו לפניו שתי נשים, שתיהם ילדו, ושכבו בלילה, זאת שכבה ליד הילד שלה, וזאת שכבה ליד הילד שלה, ואחת מהם חנקה את התינוק שלה. והייתה שמה החלפה. בבוקר, זאת אומרת, בני החי, ובני חמת. זאת אומרת, לא מה פתאום, כי בני החי, הבן שלך הוא הבן המת. טוב, מה עושים? שלמה המלך אמר, תביאו לפה את התינוק, תביאו את התינוק החי, ואנחנו נעשה חלוקה, חצי חצי, חצי בשבילה, חצי בשבילו. אז מיד, האמא, שהיא האמא האמיתית, אז מה פתאום? לא יקום ולא יהיה. תנו לה העיקר שאל יראה במות הילד. אז שלמה המלך אמר, הנה, היא האמא. אז שואל רב חיים שמואל לויץ, ומה יהיה אם בסופו של דבר, האמא, שהיא לא האמא האמיתית, היא האמא השקרנית, היא האמא שהרגה את הבן שלה, אז האמא הזאת, היא גם כן הייתה מרחמת על הבן. שלמה, הוא כבר הלך במהלך, זה הרי ברור שככה יהיה. היא לא תגיד ככה, היא תגיד, לא, גם לי גם לך לא יהיה גזור. וזאת, תגיד לו, מי אתה רחמו? ואם היא גם כן הייתה מרחמת, מה יהיה? אומר רב חיים שמואל לויץ, יש כלל ברזל, מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. זהו, זה כלל. עכשיו, היא גנבה את הילד. היא גנבה, היא הרגה את הילד שלה, החליפה, היא גנבה עכשיו ילד. תדע לך, מגנבה לא יוצא משהו טוב. אין כזה דבר. מעבירה לא יוצא מצווה. היא לא תרחם. היא בסופו של דבר תגיד, גם לי גם לך לא יהיה. גזורו. היא תגיע לידי רצח, כי עבירה גוררת עבירה. וזה מה שהיה, וזו הייתה החוכמה של שלמה המלך. לדעת שמצווה גוררת מצווה. קטר של עבירה לא יגרור מצוות, וקטר של מצווה לא יגרור עבירות, וכן על זה הדרך. וזה מה שרש"י מביא כאן, לא תגנובו ולא תכחשו ולא תשקרו ולא תשבעו בשמי לשקר. אם גנבת, סופך לכחש, סופך לשקר, סופך להישבע לשקר, כי עבירה גוררת עבירה. יש פירוש הגר"א במשלי, וזה מוסר השכל גדול, אני קראתי את זה לבחורים בישיבה, זה דבר נפלא שהגר"א אומר. בכל דבר שאדם עושה, בכל דבר שאדם עושה נותנים לו רוח ממרום, והוא המסייע אותו לעשות דברים עוד כאלה. וזה הרוח, תשמעו פלא פלאים, וזה הרוח אין נח ושקט עד שעושה עוד דברים כאלה.
והוא נהנה מהם. ומזה יש לו נחת רוח, הן בדבר מצווה או בדבר עבירה. וזהו, עבירה גוררת עבירה, ומצווה גוררת, ומצווה גוררת מצווה. זה רוח. זה כל מה שבן אדם עושה, אז נברא איזה מלאך. זה לא משנה מה, מצווה, עבירה. וכל דבר עבירה שהיא גדולה, גם הרוח הבא ממנה היא גדולה. ואז זה מתאבה לעבירה יותר. וכן בדבר מצווה. אם אתה עושה מצווה גדולה, אז עכשיו בראת המלאך, שיש לו תאבון לעוד הרבה מצוות. באה רוח ממקום קדוש מאוד, ומתאבה מאוד למצווה, ונהנה מאוד מחמת זה מהמצוות. וידוע שהמצווה הגדולה מכל המצוות, מה זה? לימוד תורה. ולהפך, דברים בטלים, וליצנות, וניבול פה, שזה ההפך של התורה. ולכן, מאוד טוב, למה הפוליטיקאים כל הזמן מדברים? ולכן יש הנאה מדברים בטלים וליצנות יותר מכל העבירות. אף שאין בזה העולם הבא. תגיד לי, מה יוצא לך כל הפרשנויות וכל הזה? מה, איזה הנאה יש לך? מה זה, טעם, אכלת משהו? אומר, אבל מחמת שהרוח הטומאה גדולה עד מאוד, והיא כמעיין הנובע, היפוך התורה שהיא כמעיין הנובע. לזה אומר, לא אין בזה העולם הזה כלל. רק ההנאה הוא מחמת שהוא היפוך התורה, והיא עבירה גדולה. והרוח נובע. אז הנה אביע עליכם רוחי, ככה שלמה המלך אמר, הנה אביע עליכם רוחי. תשובו לתוכחתי, הנה אביע עליכם רוחי, הודיע דבריי אתכם. הנה אביע עליכם רוחי, אני אתן לכם עכשיו רוח חדשה. הרוח הזאת של התורה זה רוח חדשה שאיתכם, שאיתה אתם תקבלו, זה התורה. כשבן אדם יושב ולומד, אז דברה מלאך, שהמלאך גורם לו. יש מהרשע, אין זמן עכשיו, יש מהרשע במסכת מכות בדף י' גם כן, על אותו רעיון. כל מצווה שאדם עושה, נברא מלאך, המלאך גורר אותו לעוד מצווה. ולהפך, השם ישמור, עבירה גוררת עוד עבירה. אני מסיים בסיפור שיהודי סיפר בעל המעשה, ומזה נראה כמה חביב בעיני הקדוש ברוך הוא העניין הזה של קדושים תהיו. סיפר יהודי שהגיע מבית שמש, היה צריך להשתתף כמה אירועים בירושלים. היה לו חתונה ועוד כמה מכרים, קרובים. הוא עלה לקו אוטובוס, הוא עשה חופשי יומי, עלה לקו 55, הוא אמר, עלה לשל האוטובוס. עכשיו, בקדימה לא היה מקום, הוא נכנס עד ליד הדלת האחורית. עמד שם, אומר לא פחות ולא יותר. נכנסה אישה. ונצמדה, אולי היא לא שמה לב, אבל היא עומדת צמוד אליו, ומדברת בטלפון, וצוחקת, וזה לא, הוא לא מרגיש נעים עם זה. הוא נכנס פנימה, רק בשביל לא להתקל בזה, והיא כאילו, לא חשב הרבה. תפס את הרגליים, ירד. אבל הרי הוא צריך לחכות עכשיו, בשעות מאוחרות של הלילה, צריך לחכות יותר זמן, התדירות כבר פחות גבוהה. לא עשה חשבונות, ירד. הגיע אוטובוס אחר, אז הוא עלה לאוטובוס רק בשביל להתקרב עוד כמה תחנות. אומר שבסופו הוא עשה איזה סיבוב עם האוטובוס, ואז הוא ראה, הנה, קו 55, עוד, מצוין, זה האוטובוס שלי. כשהוא מתקרב, הוא חשב שזה כבר אוטובוס אחר, זה האוטובוס הבא. הוא רואה שזה אותו אוטובוס. הוא מספר שמה שקרה, זה שהאוטובוס בא להיכנס לתחנה, ואוטובוס אחר בא לצאת. והוא לא ראה אותו, והוא נתקע. איפה הוא נתקע? בדיוק איפה שהדלת האחורית. כולם פגועים כאן, עם קצת שריטות וחתכים, אבל זאת שהייתה שם בדלת האחורית, היא הפגועה. זאת אומרת, תראה כמה חביב בעיני הקדוש ברוך הוא. אני ירדתי, למה ירדתי? קדושים תהיו, אני רוצה עוד סייג, עוד קצת רישות. אבל אני לא אשם, לא הייתי צריך לרדת. נכון, כל החשבונות טובים, אתה צודק. אבל יהודי ששומע על עצמו בקדושה, אז מהשמיים שומרים עליו, וזה שעליו שמירה מיוחדת. יש חביבות מיוחדת לכל אדם. דבר אל כל עדת בני ישראל, קדושים תהיו. נכון, אני לא יכול להיות קדוש כמו בבסלי. אבל אתה בארבע עמות שלך, בקדושה שאתה יכול, אתה יכול, מה שאתה כן יכול, זה חביב מאוד בעיני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה בעזרת השם לעשות רצונו, נזכה ונחיה ונרש טובה ברכה, לחיי העולם הבא. איגוד ההורים, השבוע היה הצבעה של חברי הכנסת. אז היה, יש חבר כנסת אתיופי חדש.
אוקיי. ההורים שלו נכנסו למליאה, ההורי ירד על ארבע, נשק להם את הרגליים, אנשים נדמו. אז כל הרשתות מראיינות אותו, מה... אצלנו זה כיבוד הורים. אם ההורי אומר משהו, זה מה, אין, אין להמרות פי ההורי. אבא אמר, נכון, לא נכון, חשוב, לא חשוב. ההורים שלו אמרו לו, תהיה חבר כנסת, הוא כן? אני אמרתי שיעור על נשמת דוד בן בתיה.